וואי, אני ממש גריפינדור, ואת? אתה אומרת שאני אלרגית. מחדש. וואי, איזה מצחיק זה שפסנתר אפשר להפיל, אבל פיל אי אפשר לפסנתר, אה? מה? מחדש. במחזרת שיחות, מחשבת משפטים, מחשבת נתונים, להיות שנונה ואטרקטיבית, לשלוף מהר שלא יגידו פסיבית, יוצאות לדייט. מפחדת לבוא בפולגת, מפחדת שתשים לב שאני בלחץ, אז מה אמרת שאת עושה בחיים? אני לומדת הנדסה במשפטים, ואת? אני לומדת חינוך. אני אומרת בביטחון בחיוך, וזרומות לפה, לשם, מתרגשת מנשיקה, מגע או דייט בים, ואז הקסם טעם. מחדש, מאץ'. שתיקה. מחדש. מאץ', מדברות, נפגשות, מדברות, שוכבות, יוצאות, אפליקציה בקט עליי באדום, נדמה שאין אף אחת במקום שלך. סוגרת את הטלפון ומודה בתבוסה, כנראה שהיום לא ימצא, אבל האובססיה לא מפסיקה התראה. Someone you like to. מי זאת? עוד אפליקציה בצבעים אחרים, עוד בחורות שצריך להרשים, עוד שיחות היכרויות ודייטים לא מוצלחים, ושאלה אחת לא כל כך ברורה, כי מצד אחד אומרים, תהי מי שאת, ומצד שני קצת יותר לאט, תגרימה לרדוף אחריך, קשה להבנה, אבל כובשת, קשה להשגה, אבל זורמת קצת. לא הבנתי. אחרי מה אני רודפת? אהבה, חיזור, ריגוש, סקס, במרוץ של טירוף אני לוחצת על הברקס רגע. מה אני מחפשת? מה מחפשת? בואי ניפגש ונזרום. מה מחפשת? מגע נעים וחום. מה מחפשת? שיחה טובה וחיבור. ומה את מחפשת? אישור. על עצמי, בתוך החברה, על זה שאני שווה ומגניבה, ומגיעה לי להיות אהובה, ואין בזה שום דבר רע. ובתוך המרדף של הוכחה ואישור, אני שוכחת המהות שלי, מי אני באמת, את לא תביני דרך הודעה בצ'אט, ולא בביו, סטוקינג בפייסבוק, יש דברים שנבנים במגע וחיבוק, בטח שנבנה בעיניים, פרפרים בבטן שהופכים את הקרביים, איך שהקול שלי יתנגן באוזנייך, איך כשאת מסתירה את פנייך, איך תכירי את מי שאני, איך נקפוץ מאחד לשני, משיחה סתמית למפגש, אני מחליטה להפסיק מאפליקציות ולצאת. עכשיו, כשאני רוקדת במסיבה ואני מכינה באיזה בחורה יפה, אני לאט ניגשת וכל הגוף שלי משקשק ורועד, אני באמת לא יודעת איך אני מוכרחה להתמודד, אז אני ניגשת אליה ואני אומרת, ואז היא עושה לי מה? אז אני אומרת, סליחה, אני פשוט חושבת שאת ממש יפה. תודה.